הכנסת. עכשיו נעסוק בעניין קצת אחר מכל הכותרות שעליהם דיברנו מוקדם יותר. השדולה למען נשים עושות שלום התכנסה היום, נשים עושות שלום, נכון? זו הגדרה. התכנסה היום בכנסת, ואנחנו עם ענת בן דוד, פעילה באזור ירושלים, בתנועה נשים עושות שלום. אז קודם כל, השדולה הזאת היא שדולה שבראשה עומדת חברת הכנסת מיכל רוזין, אני מקווה שהיא תצטרף אלינו עוד מעט, ואתם נפגשות כאן בכנסת, מה שסיפרת לי אחת לשבוע. מה על סדר היום של השדולה? אז הנה מיכל. אז השדולה הוקמה על ידי מיכל רוזין, חברת הכנסת, וחברת הכנסת קסניה סבטלובה, ובעצם בשיתוף פעולה איתנו עם תנועת נשים עושות שלום, שהיא תנועה אזרחית, תנועת שטח, שבאה לתמוך ולקדם את הנושא של הסכם מדיני, ולהעלות אותו מחדש לסדר היום. כן, אנחנו נחשפים לפעילות של נשים עושות שלום, בעיקר כשיש אירוע גדול, הייתה צעדה לפני כמה חודשים, אנחנו ערכנו באולפן את חברת הכנסת לשעבר מלי פולישוק, ונשים אחרות שצעדו יחד איתה, זו הייתה צעדה משותפת, בעיקר של ישראליות, אבל גם של מעט פלסטיניות. והשאלה, מה עושים ביום יום? מה זה נשים עושות שלום? איך עושים שלום? אז עושות שלום, זה באמת עושות שלום. אנחנו היום יותר מ-30 אלף חברות. יש לא מעט שמתנדבות ומקדישות שעות ארוכות לעבודה. לעשות שלום זה לעמוד בצמתים ולקרוא לשלום, וגם כשאנשים כועסים על המילה שלום, אז להסביר להם פנים ולשוחח איתם ולהראות שכולנו בעצם רוצות אותו דבר. זה לדבר עם עוברים ושווים ולהחתים אותם לתנועה. זה לשבת פה בכנסת, בוועדות הכנסת, ולבקש מחברי הכנסת לחזור ולדבר על הנושא הזה. אני מוכרחה לשאול שאלה קצת פרובוקטיבית, ולשאול אותך אם נשים בשחור נכשלו, ולכן אתם נשים בלבן. האג'נדה שונה לחלוטין. באמת? אני חושבת שנשים בשחור הביאו לשיח הציבורי את האפשרות של נשים להביע את דעתן בנושאים של שלום וביטחון, מה שלא היה קיים לפני כן. בעקבות נשים בשחור קמו 40 אמהות שהוציאו אותנו מלבנון, ואנחנו בעצם המשך של תנועות לפתור סכסוכים, מה שגברים לא בהכרח הצליחו לעשות, ובטח כל מי שעוסק בצבא ובביטחון רואה את הנושא מזווית מאוד צרה. וכשבאות הנשים ומעלות את ההיבטים של איך שלום וביטחון משפיע עליהם לשיח, זה משנה את התמונה. תכף נדבר על הנושא הכלכלי שבו עסקתם היום. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת מיכל רוזין, מרץ, שלום לך. שלום רב. את באמת רואה את התרומה העצומה של פעילות מן הסוג הזה, או שזה רק שיח פנימי של נשים עם נשים, של נשים שמאלניות בתוך, את יודעת, המיליה המצומצם שלהן? קודם כל, אני מאוד מאמינה בציבור. אני מאמינה ביוזמות ציבוריות, אני מאמינה בחברה האזרחית, אני מאמינה שמחאות עוזרות, אני מאמינה שאם 30 אלף איש לא היו יוצאים לרחובות, חוק ההמלצות לא היה משתנה, הוא היה עדיין רטרואקטיבי, אני מאמינה שהגז, ההסכם, הרבה דברים לא היו משתנים, והסכמי שלום לא היו קורים, ושינויים מדיניים כאלה ואחרים לא היו קורים, אם לא הייתה מחאה ציבורית, כך שאני מאוד מאמינה בציבור. נשים עושות שלום... אבל זה סוג של... טלוויזיה במעגל סגור. אז זהו, שאני לא חושבת ככה. ואני חושבת שנשים עושות שלום, החזירו לשיח את הדיבור על שלום. את יודעת, קודם כל, באמת הן שונות מנשים בשחור, מרשת נשים לשלום. הן לא רק שמאל. אולי לא הזכירה את זה, ענת. הן לא רק שמאל, הן באות ואומרות, אנחנו פותחות את זה לעוד קבוצות אוכלוסייה, לטוב ולרע, דרך אגב, אפשר גם להתווכח על זה, האם זה נכון, האם זה לא נכון, מאיפה מגיעים למאבק. הן החליטו שהן מכילות. כמה שיותר מהעיר ומהכפר וערביות ויהודיות ומתנחלות וימניות ומרכז ושמאל וכדומה. הם באו בארגון מאוד מאוד גדול. אני חושבת שאף אחד לא פספס את הצעדה העצומה שהייתה בקיץ. אף אחד לא פספס את העובדה שהן נמצאות פה כל שבוע, יושבות במליאה למעלה. אין כמעט שבוע שלא חק כלשהו או כמה חברי כנסת מתייחסים לעובדה שהן נמצאות שם ולארגון עצמו. יש לכך משמעות, מאבקים לא קורים ביום. שינויים נמצאות. לא קוראים ברגע. יש פה מאבק, אם הוא ימשיך להיות שיטתי, אם הוא ימשיך להיות, שוב, לאסוף כמה שיותר ויותר תומכים ולהיות נכון, אני מאמינה שהן יכולות להצליח. כן, אז בוא נדבר על הסוגיה שהיום דנתם בה, וזה הנושא הכלכלי וההשלכות של
של שלום אפשרי, או של העובדה שאנחנו עדיין לא נמצאים במצב של יחסי שכנות טובים עם הפלסטינים על הכלכלה? אני לא חושבת שיש מישהו שיש לו ספק שמלחמה לוקחת משאבים ולא נותנת שום דבר, ולעומת זאת שלום ייתן לנו המון וגם יחזיר לנו. אני לא מאמינה שיש מישהו בכל הקשת הפוליטית שחושב אחרת. השאלה שעלתה גם היום בדיון היא איך עושים את זה. וכאן, בזה אנחנו שונות. כי יש אג'נדות כאלה ואחרות, ונשים בשחור הייתה להם גישה מסוימת, וגם למיכל יש גישה מסוימת. אנחנו באות בגישה אחרת. אנחנו אומרות הכל הנשי, בא לדבר על מלחמה ושלום ממקום אחר. לא ממקום של הפתרון, אלא ממקום של המסע ומתן, ממקום של הקבלת האחר, ממקום של נשים רואות את הזולת ורואות גם את עצמנו. אנחנו אומרות הסכם מדיני מכבד ומוסכם. אנחנו לא דוגלות בהסכם כזה או אחר. כל ממשלה שתביא להסכם שלום, אנחנו נעמוד מאחוריה ונגבה אותה בכל הכוח שלנו, ונביא עוד הרבה ציבור לתמוך בזה יחד איתנו. אולי זו החוזקה שלכם שמושכת אליכם הרבה מאוד נשים, וזה מאפשר באמת לנשים מההתנחלויות ופלסטיניות וממגוון גדול של החברה הישראלית להיות חלק מהתנועה שלכם, אבל זו גם החולשה של התנועה הזאת, משום שאם היא אומרת כל דבר יהיה מקובל, אז בעצם אין איזושהי תוכנית פעולה. אנחנו שומעות את זה הרבה. אני לא חושבת שהמשפט הסכם מדיני מכבד ומוסכם הוא כל דבר. הסכם מדיני מכבד ומוסכם זה אומר שאנחנו מתחילות מסע ומתן בלי החלטות, אבל אנחנו מסיימות אותו עם פתרון. הפתרון הוא בסוף, הוא לא בהתחלה. והשלום מתחיל ברגע שיש הסכם, ואז צריך לעבוד על שלום. השלום הוא לא היום, וההסכם הוא לא היום. ויש פה תהליך לעבור, ואנחנו מוכנות עליו. אנחנו עובדות קשה, אנחנו כבר 3 שנים בשטח, ואנחנו משיגות הרבה תוצאות, ויש עוד הרבה עבודה, אין לנו ספק בזה. עד כמה אתם מוצאות שותפות בצד הפלסטיני, שהוא הפרטנר שלנו? טוב, אז הנה, פה באוהל רואים שבאוהל איתנו היו בערך 2,000 נשים. זה מהפעילות בקיץ. זה בקיץ, כן, בסתיו. אלה אנשים שאנחנו מתקשרות איתן. עכשיו, יש החלטה שהיא החלטה אסטרטגית. תנועת נשים עושות שלום היא תנועה ישראלית. היא לא תנועה פלסטינית. וזה מתוך האמונה שאנחנו לא מדברות בשמן. אנחנו לא אומרות להן מה הן חושבות ומה הן רוצות. לא, אז שאלתי, עד כמה יש בצד השני פרטנריות במבנה הזה או במבנה אחר? אנחנו נפגשות איתן. יש לנו יועצת מטעמן שהיא גם אחראית על ארגוני נשים בצד הפלסטיני, ואנחנו בקשר איתן. אני פעילה פה בירושלים, אז בהחלט יש לנו בתוך הרצון להרחיב למגוון בירושלים, זה אתגר מאוד מאוד גדול, אז אנחנו רוצות לדבר עם החרדיות, ואנחנו רוצות לדבר גם עם המזרח ירושלמיות, וליצור איתן קשר. אבל מה שחשוב הוא שאנחנו לא סוגרות שום דלת. אני חושבת שמה שחשוב, וענת כמובן מציגה את הארגון בצורה הטובה ביותר, אני חושבת שמה שמיוחד בארגון הזה, ובכל ארגוני הנשים שקמו, היה שהם באו ואמרו, יש לנו כנשים פרק, מכל הקשת הפוליטית ומכל קבוצות האוכלוסייה, יש לנו מחנה משותף. אנחנו כנשים, או אנחנו סופלות מאפליה כפולה, או שאנחנו סופגות מהנזקים החברתיים, הכלכליים, המדיניים, ממלחמה, אנחנו סובלות יותר מאשר גברים. אנחנו רואות את זה, החלטה 1325 של האום קבעה שנשים שחיות באזורי סכסוך, באזורי קונפליקט, משלמות מחיר גבוה יותר. אם 100 מיליארד שקלים בשנה עולה הוצאות הביטחון של מדינת ישראל, אז ה-100 מיליארד האלה מקוצצים מתקציבי בריאות, רווחה וחינוך. מי נפגע מקיצוץ רוחבי בתקציבי הרווחה, החינוך והבריאות? בעיקר נשים וילדים. כשאנחנו מדברות על המחנה המשותף הזה, זו התנועה של עושות שלום. זה לא אומר שאני, או קסניה סבטלובה, בדיוק חושבות כמוהן. יש לנו עמדה פוליטית מאוד נחרצת, אני עמדת שמאל מאוד מובהקת, שצריך הסכם מדיני, רק כמובן דו צדדי. אני חושבת שמה שמיוחד, ודיברנו היום על כלכלה,
אני חייבת לומר, יש תורת המשחקים בכלכלה. בתורת המשחקים מלמדים אותנו שאם כל אחד שומר רק על התועלתנות שלו ועל מה הוא, איך הוא ינצח, בסוף שני הצדדים מפסידים. נשים מוכיחות שהן יודעות לוותר ולשתף פעולה, וכך שני הצדדים יכולים לנצח. אני חושבת שבכך היתרון שלנו, וכך אנחנו יכולות להביא פה גם להסדר מדיני, גם להסכם שלום וגם לרווחה כלכלית. שאלה אחרונה לסיום אלייך, ענת בן דוד, מה הפעילות הגדולה הבאה שלכם? זה עדיין במחשבה. ביום האישה הבינלאומי בכנסת אנחנו נהיה פה. 8 במרץ. זה יהיה בשישה במרץ. ונעשה פעילות בירושלים. זה, בדיוק היום הלכנו לבדוק את המסלול של הצעדה ואת התוכנית. הכל בבנייה, הכל מהיום להיום. כולנו נשים עובדות, סבתות, סטודנטיות מאוד מאוד עסוקות, ותוך כדי אנחנו לא... אבל מאוד מחויבות, הן באות, הכל בהתנדבות, ואנחנו לא סוגרות את הדלת בפני חלומות. אנחנו חולמות ומקשימות. ענת בן דוד, נשים עושות שלום, תודה רבה. תודה לך. ואני רוצה לשאול אותך גם לסיום בהקשר הזה, הצלחתם או ניסיתם לגייס גם חברות כנסת מהצד, מהקואליציה, מהצד השני של המפה הפוליטית? כן, אני חייבת לומר שכשהוקמה השדולה, הכוונה הייתה באמת להביא חברות כנסת מהקואליציה, ואפילו מהימין, יש חברות כנסת שטוענות שהן מאמינות. הקואליציה והימין זה לא אותו דבר? לא, יש גם מרכז, את יודעת, אני לא מגדירה אף אחד, יש מפלגות שמגדירות את עצמה מרכז, אני לא מאמינה שיש דבר כזה מרכז, יש ימין, יש שמאל, יש תפיסות עולם, אבל יש אנשים שמגדירים את עצמה מרכז, הצענו להם, חלק הצטרפו, ואז נסוגו מחשש שפן הם יזוהו כשמאל או תומכות שלום, מילה מפחידה מאוד. צר לי, אני חושבת שהן היו יכולות לשבת בדיונים, יכולות לנהל את הדיונים. אבל גם מהשמאל אנחנו לא ראינו התגייסות המונית של... לא, לקחו, בדרך כלל שמקימים שדולה, לוקחים מכל מפלגה כדי לעשות... יושבות ראש משותפות, לקחו מכל מפלגה, ניסינו להציע לעוד מפלגות להצטרף. נגיד המשותפת? משותפת, שאלה מצוינת, מכיוון שזה ארגון ישראלי כמו ששמעת, שפועל אך ורק בתוך החברה הישראלית, זו שאלה, אבל אני חושבת שצריך להציע. מה, הם לא ישראלים? אני חושבת שאת צודקת. הם אזרחי ישראל. לחלוטין, אני חושבת שאת צודקת וצריך להציע להם. אני חושבת שיש איחוד בשדולה הזאת. בכל מפגש שלנו מגיעים למעלה מ10 חברי כנסת, דרך אגב, מכל הסיעות. כולל יהודה גליק שהגיע היום מהליכוד, באמת לבוא ולהגיד לנשים האלה גם, הוא אמר, אני מאמין בשלום, רק לא בשלום שלכן. חברת הכנסת מיכל רוזין, תודה רבה לך. תודה רבה.